שלום בנות, היום נלמד להזריק דקפפטיל. זה הזריקות האלה שיש לכם. בדרך כלל אנחנו מזריקות שתי זריקות של דקפפטיל. יש מצבים שמזריקים זריקה אחת, לכן חשוב כמובן להקפיד על ההנחיות של האחות. בשלב הראשון מוציאים את הזריקות מהמקרר, מוציאים את המזרק מהאריזה. מסירים את המכסה של המחט, ובעצם המזרק מוכן להזרקה. לוקחים חומר חיטוי, מחטים את האזור שאנחנו רוצות להזריק, 4 אצבעות מימין או משמאל הטבור, ומזריקים זריקה אחת בצד ימין או צד שמאל. בעצם מזריקות עד שהמזרק ריק. אחרי שסיימנו, אנחנו זורקות לכלי ייעודי. את הזריקה השנייה חשוב להזריק בצד השני באותה טכניקה. בהצלחה!